טוב, חברים, אתם נהנים? אני לא שומעת כלום פשוט. אוקיי, אז כתבתי משהו, אתם זוכרות שאני כותבת, spoken word, אני דודו, אני קאקי, אני פיפי. כן, אז היה הרבה קאקי בקורונה. אמרתי, נדבר על זה. טוב, התאורה בסדר, אני לא... לא רואה ולא שומעת, תתמודדו. אם אתם רוצים להקליט זה עכשיו. אני שיח. אני שיח מאוד חשוב. אני דו שיח. אולי אני שיחה, אולי נסיחה. נסיחת הנילוס בשבילך. אני טובעת, אני מוצפת, אני לא נושמת. השנורקל לא עזר לי. ואתה עם השנורקל הגדול שלך. אלידן, אני רואה אותך בקהל. אני טובעת, אני מוצפת, כבר קראתי את זה. רגע, באמת, אנחנו בעירות ערוצים. ואתה עם השנורקל הגדול שלך, ירידה הנבן. למה תמיד הדשא של השכן ירוק יותר? ולמה הירוק לא חזק יותר? כבר אין לי שאיפות. ואני כל היום מגלגלת את האשמה. והוא שואל אותי מה נשמע. הוא עלה חדש. קוראים לו סתם סתם. הוא כותב על עלים. הוא כותב סתם. זה עושה לי פריחה, ולא מהסוג שבא באביב. מהסוג הלא חביב. שנייה. אחותו קלנית? היא כתופה על כל הראש. רקפת היא הקלה להשגה. כולם קוראים לה רקפת הקלה. השנה היא לא נסעה להורים. גם אם היא קבעה. אמא האדמה תמיד אומרת שעל טעם ועל סמל אין מה להתבלבל. אבל אני כבר לא רעבה. אני צריכה נס, נס גדול. שתי סוכר? לעשות לה? אל תדברי, זו פעם אחרונה שאת פה, את שומעת אותי? סויה או שקדים? אחרי שנה של מסכות, אני רוצה מסכת בוץ, בוציאטו, לעשות פילינג עמוק לכל השחור. הכל מרגיש הפוך, ולא כמו קפה, יותר כמו הטלף, וזה לא מאלף. היו רגעים טובים, היו תובנות, אני אלופה במסכות. מסיכה את הדעת, מסיכה את הנושא, מסיכה לשיחה צורנית, וכבר שכחתי שאני רקדנית. תן לי לזוז, תן לי לנוע, משמאל לימין, בנימין לשמאל. שרה שרה שיר שמח, היא שרה שיר אחד, וממה שאני שומעת, היא לא בקצב. זה סוג של עצב. את בתוך הקצב, את בתוך העצב. מתחברת לטבע, טבע האדם, כאן הכל נטורל, 100% אדירל. לזה אין חיסון שיציל את המצב, אין דרכון, ואין מי שישאל אם ארזת לבד, אם התחסנת לבד, אם את מחוסנת, אם את מחוקנת. מחוסנת, מחוסנת, מחוסנת. מחוקנת, מחוקנת, מחוקנת. מחורבנת, מחורבנת, מחורבנת.
אני לא אשתוק, אני לא אציץ, אני שיח, אני נונה, אני נינה, אני נינה, אני שיח, שיח תרבותי. מישהו ראה פה שיח? זאת אני. ואו זה, זה הבעיה של זזה, זה גם... משהו מהערבה, זה נראה. לא, זה לא שיח, זה הדבר הזה שמדרדר במדבר, במערבונים. מכירות את זה? דרדר זה נקרא? כן. זה לא יפה, את יודעת כמה היא עבדה על זה? זה לא יפה. זה היה האימג, זה היה הרפרנס. אוקיי, זאת פאה של הדבר הזה. תודה, זזה, תודה. אני... שתינו ממגדל העמק. רגע. רגע. אני כאילו סיימתי, אבל אני לא סיימתי בכלל. לא, אנחנו באנו לעשות איתך פאן פה פשוט. ועם זזה. ועם זזה. חברים, זה בעצם ההופעה האחרונה שלי עם ההרכב רשמית. וזה סיום של תקופה מוזרה מאוד. רגע, את רזית אפשר לשמוע? היא לא פה. היא לא פה? היא נשארה במגדל העמק. אוי, היא חזרה בקורונה כמו אנשים שחזרו הביתה? לא, היא עדיין בבידוד. היא לא מרתקנת פשוט. לא, היא אותה. טוב. כן, מה? אנחנו עוד נתראה, יש לי הרגשה כזאת. יש לנו הרגשה שאנחנו נדרדר את השיח. את השיח. לשוחח איתנו. עד שהשיח יהפוך לעץ. או להציץ. לשיר. החבר'ה פה לא יודעים שבשנה האחרונה אני בעצם מאפר את צמחים רוב הזמן. אז אתם זמנים להיות... גם לצמחים מגיע. נכון. להתאפר. בקורונה הבנתי שזה העתיד. תראה, יש אנשים שהתחילו לטפח צמחים בבית, ונונה התחילה לטפח צמחים בבית, רק כאילו אני חושבת תבינה את זה לא נכון. רק מעדכנת שזה עשוי מליפה. תני ליפה. דואליפה. דואליפה. זה כמעט הנאמבר שעשיתי. טוב חברים, תודה רבה. תודה. שלכן עזבות תפור, קחו, לכו.